רואים את הסרטון הזה, תעשו. אני רוצה לחיות, אני אוהבת לחיות. מצאו לי, הם בגוף סרטן, וכל הזמן עושים לי כואב. אני לא אוהבת להיות חולה. אמרתי לאמא, בואו נפסיק עם הכימו. זה עושה לי צעים בפה, וגם אני מקיאה כל הזמן. למה כל החברות שלי בגן ואני בבית חולים? זה לא יפה שזה ככה. לא, אני לא יכולה כבר. אני רוצה לחזור הביתה לאחותי הקטנה. אבא ואמא צריכים עזרה שאני אהיה בריאה. הקטנה זה עולה המון שקל. אתם יכולים בבקשה לעזור לי שאני אהיה בריאה? אני רוצה לחיות, אני אוהבת לחיות.